מסכת בבא בתרא דף קי"ח, אנחנו מתחילים מהבסייעתא דשמיא בדף קי"ז עמוד ב', שלוש שורות מלמטה, אמר לרב פאפא לאביי. בסוגיה הקודמת אנחנו ראינו שאליבא דרבי ישעיה ליוצא מצרים, מחלק הארץ. אליבא דרבי יהונתן למי שבא לארץ ישראל. אבל אליבא דרבי שמעון בן אלעזר, לזה ולזה נתחלקה הארץ. אומרת הגמרא, אמר לרב פאפא לאביי, מי שלמעלה מאדם על היוצא מצרים נתחלקה הארץ, היינו דכתיב לרב תרבה נחלתו ולמטה מנחלתו. זאת אומרת, אני בן אדם שאומר ליוצא מצרים נתחלקה הארץ. מובן, כשאני אומר לרב, מי שהיה רב במצרים, אז תרבה נחלתו אף על פי שנתמעטו בזמן הזה. ולמעט מי שהיה מעט במצרים, תמיד נחלתו אף על פי שהוא נתרבה. אלא למאן דאמר לבאי הארץ, מהי לרב תרבו נחלתו? אני בן אדם לבאי הארץ, מה זה לרב תרבו נחלתו? הרי מסתכלים על זה כמו שזה עכשיו, אומרת הגמרא נחינא מי קשיא. מסביר הזה רשב"ם, לנו קשה, מכיוון שאנחנו לא יודעים לתרץ את הפסוק, אני בדעותנה. אבל הוא כנראה יש לו דרך שהוא יכול להסביר את זה. אומרת הגמרא, ואמר לרב פאפא לאביי, מי שלמעלה מאן דאמר ליוצא מצרים, היינו דקצב חמלות צופחת. אני בדמאן דאמר שאומר ליוצא מצרים, לכן צעקו בנות צופחת, מגיע לנו גם כן חלק מהקרקע. אלה למאן דאמר לבאי הארץ, המאי צפחן, הלית דלשקול. הכוונה, אני בדמאן לבאי הארץ, גם אם היו בנים, הם לא הגיעו לארץ ישראל, אז הם לא יכולים לקחת. אלא לחזרה וליטול בנכסי חפר. הכוונה לחזרה, כמו שאנחנו אמרנו, שהרי בעצם, אם נגיד שבאי הארץ ירדה הארץ, אז בעצם לוקחים את, לא מה שמגיע לצלופחד, לאבא שלהם, מה שמגיע לחפר, וזה לקבל את זה לחזרה, לקבל את זה אליהם. אומרת הגמרא בישלמה למאן דאמר ליוצא מצרים, אני יודע כצב לך בני יוסף, דכתיבה ידברו בני יוסף. זאת אומרת, אליבא דמאן דאמר שאומר ליוצא מצרים, לכן בני יוסף צווחו, כתוב, וידברו בני יוסף את יהושע לאמור, מדוע נתתם לי נחלה, גורל אחד וחבל אחד, ואני עמרם עד אשר כה ברכני השם. זאת אומרת, הם התלוננו, הם הרבה אנשים, נתנו להם חלק קטן, ולכן זה מובן ליוצא מצרים את הארץ, והם היו קטנים. ואז הם עלו פי כמה יותר, אומרת הגמרא, אם כן, אני אקצב לך בני יוסף. דכתיב, ידברו בני יוסף, אלה, ידברו בני יוסף, ואמרו שהם עכשיו רבים. אלה למאן דאמר לבאי הארץ, מהי קצבך? כולו שקול. אומרת הגמרא, סליחה, אני מדבר לבאי הארץ, במה הם צופחים? הרי כמה שיש להם אנשים, אז הם מקבלים יותר. אומרת הגמרא, משום פלים דאבו נפי שלו. הכוונה, נכון, היה להם הרבה ילדים, וילדים מתחת לגיל 20 לא מקבלים את זה. אומרת הגמרא, אמר רבי, שמע מינא לאו אחד אלא שקיל. זאת אומרת, משמע מכאן שלא היה בן אדם אחד שלא לקח חלק מארץ ישראל. למה? דאיסל כדעתך. אב אחד דלא שקיל, היא באה אלה למצווח. זאת אומרת, אם תרצה להגיד לי שהיה אחד שלא שקיל, היה צריך לצבוח, כמו שראינו לגבי בנות צפחד ולגבי בני יוסף. חיתם את הצבח והני כתבי קרא. הכוונה בין החינם הוא יוצח, רק כדי שבוך אמר על בנות צפחד ועל בני יוסף, אבל אותו לא הביאו. אומרת הגמרא, דה צבח ולא העני, הכוונה שהוא צבח ולא ענו לו, ומכן לא כתבי קרא, ולכן התורה לא כתבו את זה. זאת אומרת שבעצם הוא צבח ולא קרא, ולכן לא כתבו את זה. אומרת הגמרא, הבני יוסף דה צבח ולא העני, וכתבינו קרא, הרבני יוסף גם צבחו ולא נענו, ובכל אופן כתב את זה הפסוק. אומרת הגמרא, התם עצה טובה כמה שמעלה. אומרת, אין החינמי, באמת אני אגיד לך שלמה באמת, אם הם לא היו נענים, באמת לא היו כותבים. אבל שם רצו ללמד אותנו עצה טובה כמה שמעלה. מה רצו ללמד אותנו? דיבה אלה לאין של הזדהורי מעין הבישה. שבן אדם צריך להיזהר מעין הרע. והיינו דה אמר להם יהושע. דכתיב היום אמר להם יהושע, אם אב רב אתה, לך היערה. ואמר לו, לכו ויחובו את מר ביערים שלא תשלוט בכם, מעין הרע. אמר להם, חבר'ה, אתם שבט גדול, אז כנסו לתוך היערות כדי שלא תשלוט בכם, עין הרע. אז הם אמרו לו, חביבי, אנחנו לא צריכים את העצות האלה. אומר להם, למה? אמרו לו, אנו מזרע די יוסף, דלא שלט בנו עין ובישה. אנחנו מזרע שיוסף, שלא שלט בנו עין הרע. דכתיב כתוב, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. ואמר רבבו, אל תקרא עלי עין אלא או לעין. זאת אומרת, הם עולים על העין, ולכן כבר מלך קיבלנו את הברכה, ולכן אין לנו את הבעיה הזאת של עין הרע. אבל בכל אופן, יכול להיות שהוא נתן רצה לתת עצה טובה לכל עם ישראל. ולכן, כאן כתב את זה. אומרת הגמרא, ויוסי ברב חנינא אמר מאחה, לומדים את זה במקום אחר, כתוב, ויתגו לרוב בקרב הארץ. מה הדגים שבהם המים מכסים עליהם, ועיניים שולטת בהם, אבזרו של יוסף, עיניים שולטת בהם. הכוונה היא, אנחנו למדנו, ויתגו לרוב בקרב הארץ. בא להגיד לנו, כמו שלגבי דגים שבהם המים, המים מכסים אותם, ולכן עין הרע לא שולטת בהם, אותו דבר, גם בני יוסף. אנחנו למדנו שמרגלים יהושע וכלב נתנו חלקם, הכוונה מרגלים יהושע וכלב נתנו את החלק שלהם. ואילו אנחנו ראינו לגבי המתעוננים בבני קורח, שבזה ליהושע וכלב לא כתוב שלקחו את זה.
אומרת הגמרא, מינני, מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, אמרו לו, דאמר קרא, ויהושע בן נון וכלב בן יפנה, חיו בין האנשים ההם. הכוונה, היו 12 מרגלים, ומתוכם יהושע בן נון וכלב בן יפנה, הם חיו מהאנשים ההם. שואלת הגמרא, מה חיו? מה זה הכוונה חיו? אילם החיו ממש, אם תרצה להגיד לי שממש חיו. אומרת הגמרא, והכתיב כך, הנה, אבל לא נותר מהם איש, כי אם כלב בן יפנה ויהושע בן נון. הכתוב בפירוש, שאף אחד לא נשאר, רק כלב בן יפנה ויהושע בן נון. אומרת הגמרא, אלא מה חיו? שחיו בחלקם. מה הכוונה חיו? שקיבלו את החלק שלהם. הם לא קיבלו שתי חלקים, קיבלו 10 חלקים, לא, תוספת של 10 חלקים. תחלק את זה 5 ו-5. אומרת הגמרא, ראינו שמתלוננים ועדת כוח לא היה להם חלק בארץ ישראל. זה מה אנחנו מבינים, לא היה להם חלק בארץ ישראל, אלא התחלקו בשבטים שלהם. אומרת הגמרא, והתניא, שואלת הגמרא, מרגלים מתלוננים ועדת כוח. הרי מרגלים ומתלוננים ועדת כוח, כל אלה יהושע וכלב נתנו. הכוונה היא כזאת, בשלמה לגבי מרגלים אנחנו יודעים, אבל מתלוננים ועדת כוח, כאן המשנה אומרת שיהושע וכלב לקחו את זה, הם נתנו חלקם. אז אם כן זה סתירה בין המשנה שלנו, אומרת הגמרא לא, כי המשנה שלנו ראינו שהם רק לקחו את המרגלים, ושם אנחנו ראינו גם כן מתלוננים וגם כן עדת כוח. אומרת הגמרא לא קשה, אמר מקיש מתלוננים לרגלים, אמר לא מקיש מתלוננים לרגלים. אם אנחנו מקישים מתלוננים לרגלים, אז יהושע וכלב לקחו את הכל. אם לא מקישים, אז הם לא לקחו את הכל. אומרת הגמרא דתניא ברייתא אומרת, אבינו בית במדבר זה צלופחד, לא צלופחד אמרו תשמע. אבא שלנו בית במדבר זה צלופחד. והוא לא היה בתוך העדה, זה עדת מרגלים, משמע מכאן שמרגלים לא היו צריכים לקבל חלק מארץ ישראל. והם אמרו, הוא לא היה בתוך העדה. הנועדים על השם, אלו מתלוננים, שאם היו הנועדים על השם, לא היו מקבלים גם חלק מארץ ישראל. אומרת הגמרא, בעדת קורח כמשמעו, ממש בקורח. אז באו להגיד שאנשים, הוא לא היה כלול בשלושת הקטגוריות האלה, ולכן מגיע לו שטח. מה מקיש מתלוננים לרגלים? עלי בדי המשנה של דה ברייטה, אז מקישים מתלוננים לרגלים, ואז אומרים שיהושע וכלב תרשו את הכל. אומר, המשנה שלה לא מקיש מתלוננים, לא מקיש מתלוננים למרגלים, אלא מרגלים יהושע וכלב, ומתלוננים מישהו אחר, כל אחד השבט שלו זכה בזה. אומרת הגמרא, ואומר לה פה ולאביי, ולמה אתה מקיש מתלוננים מרגלים? איכפול יהושע וכלב וירדו לכול ארץ ישראל? תגיד לה, אתה נורמלי? הרי מי התלונן בארץ ישראל? מי התלונן במדבר? כל העם כמעט. אז אם תרצה להגיד לי שכל העם התלוננו, אז מה, יהושע וכלב היה להם חלק גדול, רוב ארץ ישראל שייכת להם? אומרת הגמרא, אמר להם מתלוננים שבעדת כוח כאמרינן. לא, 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 מדברים לגבי סתם מתלוננים. יהודים תמיד אוהבים להתלונן. אלא, מדובר כאן לגבי מתלוננים שבעדת כוח. אומרת הגמרא, אמר לה פופה לאביי, בשלמה למען דאמר לא יוצא מצרים, נתחלקה הארץ, היינו דכתיב. ויפלו חבלי מנשה 10. הכוונה היא כזאת, יש בחבלי מנשה 10. מה זה 10? נראה לכוון, זה 10 משפחות כמו שזה נקרא. אומרת הגמרא ככה, שיטה זה שיטה בתי אבות. הכוונה 6, ש6 בתי אבות שהיה שם אצל משפחת בני מנשה. וארבע דידו, וארבע הם קיבלו, בנות צלופחד, קיבלו את זה משלהם, הכוונה מצלופחד ומחפת. והגמרא מסבירה, אם כן, 10, אז מילא יש כאן 10. מה זה 4 דידו? בוא נראה. מסביר את זה הרשב"ם ככה, קודם כל הם קיבלו את הירושה של אבא שלהם, מה שאבא שלהם קיבל. אחר כך קיבלו את הירושה של חפר, ואחר כך הם קיבלו פעמיים מחפר, כי צלופחד היה בכור. וחוץ מזה, נראה לכמן שעוד אח אחד מת, אז הם קיבלו 4 חלקים. אז ביחד קיבלו 10. אומרת הגמרא, אלא למען דאמר לבאי הארץ, תמנה הוא דאבו. הכוונה, אם אתה רוצה להגיד לי לבאי הארץ, אז לא היה 10 חלקים, רק 8. אומרת הגמרא, למה? שיטה זה שיטה בתי אבות, שש זה שיטה בתי אבות. ותרי דידו, ושתיים, שהם קיבלו כאילו כפול מהסבא שלהם. כי אבא שלהם הרי נפטר מן העולם, אז הוא לא חזר את ישראל, אז לא מגיע להם שום דבר. אומרת הגמרא, התמנה, יש כאן 8. שואלת הגמרא, אבל לטעמך, למה דאמר לא יוצא מצרים מתחלקה הארץ? תתאבו. עלי בדמה דאמר לא יוצא מצרים מתחלקה הארץ, הרי הוא קיבל את החלק שלו. ואת השני חלקים של אבא שלו קיבל 3. אז זה 6 ועוד 3 זה 9. איך הגעת לעשירי? אומרת הגמרא, אלא מה יתלך למימר, חדה אתה אחה, דאבא הבלו. הכוונה שהיה אח אחד של אבא שמת, והוא היה ביוצא מצרים, הוא היה צריך לקבל את הרכוש שלו? אחי נמי גם כן כאן, תרי אחי דאבא ולו. הכוונה יש שתי אחים של אבא שהיו להם. עכשיו ככה, אם זה לבעיה הארץ, השתי אחים לא מקבלים שום דבר, אבל כן הם מקבלים את הירושה מהאבא שלהם, שאת זה, לא צופחת, כן לקחו את זה. נתניה הגמרא אומרת, נתון תיתן להם, זו נחלת אביהם. כשאני אומר בפסוק, נתון תיתן להם, זו נחלת אביהם. בתוך אחי אביהם, זאת נחלת אבי אביהם. הכוונה, כשאני אומר בתוך אחי אביהם, זה נחלה של הסבא שלהם. אז כבר קיבלו את הנחלה של האבא ושל הסבא, ועברת את נחלת אביהם להם, זה חלק בכורה. עוד אחד זה 3, חלק בכורה. אומרת הגמרא, ועזר, רב אליעזר אומר, בן יעקב אומר, אף חלק אחי אביהם נטלו. דהיינו שהיה איזה אח אחד שנפטר, וגם איזה לקחו את זה. שנאמר, נתון תיתן, הכוונה, חלק רביעי. אומרת הגמרא, ולמאן דאמר, תרי אחי דאבא אבו, אבלו,
אני מדמנדם שהיו שתי אחים של אבא, כי אנחנו רואים שמי שמגיע לארץ ישראל, אז שתי אחים נפטרו. אומרת הגמרא, ההוא מאחוזת נחלה נפקה. יש לנו תוספת של אחוזת נחלה, מזה למדנו את זה. אומרת הגמרא, ואמר לרב פאפא לאביי, קרא מהי כחשיב. במה הפסוק החשיב? הרי יש 10 משפחות, נאמר. מה זה 10? אומרת, אי תפלים כחשיב. אם זה יקשיב את כל הילדים, כל הילד נוסף אחד, כי הם כמו ילדים, כי הם לא יורשים. אומרת הגמרא, טוב ואבא בואו, היה הרבה יותר מאשר עוד 4 משפחות. אי בתי אבות כחשיב, שיתאהבו. אם בתי אבות יש רק 6, אין יותר מזה. אומרת הגמרא, לעולם בתי אבות אבו. באמת הם בתי אבות כחשיב. ואקא משמלן, הם לא צוף חד, נתנו חלק בכורה. אומרת הגמרא, הם לקחו את חלק בכורה, על מה ארץ ישראל מוחזקת, הכוונה היא כזאת. בכור לא מקבל כפול רק בדבר שמוחזק, לא בדבר שעתיד לבוא. לכן, מכיוון שאנחנו אומרים שהם קיבלו חלק מארץ ישראל, אז זה לא הכוונה איזו הבטחה שעתידה לבוא, אלא זה מוחזק בידיים שלהם, ולכן הם קיבלו כפול, ולכן החשבנו אותם כאילו הם בגורות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רגע, רגע, הלכה. הבכור נוטל פי שניים בנכסי אביו, שנאמר כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים. ראינו אדם שמת והניח כמה בנים וביניהם בכור, הבכור נוטל פי שניים בנכסי האב, כגון שהמת הניח 5 בנים ואחד מהם בכור, מחלקים את הנכסים לשני חלקים, הבכור נוטל 2 חלקים שהם שליש מנכסים, וכל אחד מ4 הבנים האחרים נוטל חלק אחד, שהוא 6 מנכסים, שליש מנכסים. נמצא שהבכור נוטל פי שניים מחלקו של הבן הפשוט של הבכור. הכוונה, יש 5 אחים ואחד מהם הוא בכור, אז מחלקים את 5 ל-6, הבכור מקבל פי 2, זה בעצם מה שאומר כאן. בכור לעניין ירושה הוא הבן של נולד ראשון לאביו, שנאמר כי הוא ראשית אינו למשפט הבכור. מה זה בכור? זה לא הבכור שנאמר לגבי פדיון הבן, אלא כי הוא ראשית אינו, דיינו שהוא בוכה עליו. אומרת הגמרא, וגם אם אינו בכור לאמו, שאמו הייתה נשואה קודם לכן לאיש אחר וילדה לו, ולאחר מכן התגרשה ונתאלמנה בנישאת שנית, וילדה לבעלה השני בן שהוא בכור לאביו, ואותו הבן יורש פי 2 בנכסי אביו. אז גם אם הוא לא בכור לאמו, דהיינו שאמא הייתה נשואה לבן אדם אחד, ואחר כך התגרשה והתאמנה והתחתנה עם בן אדם שני, זה נקרא בכור לבן אדם השני. מי שהוא בכור לאמו ואינו בכור לאביו, הכוונה היא בן אדם שהוא בכור רק לאמא ולא לאביו, כגון שאביו היה נשוי לאישה אחת, וילדה לו בנים, ולאחר מכן נשא אישה זו ובכרה וילדה לו בן, אותו הבן אינו בכלל על עניין ירושה. הכוונה בן אדם שהתחתן פעם אחת עם אישה, ואחר כך הוא התחתן עם עוד אישה, והביא עוד אחד בן, הבן הזה לא נחשב בכור בשביל הבן אדם הזה. מי שבנו בכורו מת, אפילו מת ביום היוולדו, הבא אחריו, אינו נחשב בכור ליטול פי שניים. הכוונה היא כזאת, בכור שנולד. ומיד אחרי זה, מת מן העולם. אז זה דווה ליבו, והבן הבא אחריו, הוא לא נחשב בכור. אין הבכור נוטל פי שתיים בנכסי האם, ואפילו אם הוא בכור גם לאבי וגם לאמו, חולקו בנכסי האם עם שאר אחריו שווה בשווה. זה ראינו את זה בסימן רשיין ח', שבזה באמת ככה. דווקא הוא מקבל כפל מנכסי האב, אבל נכסי האב הוא מקבל שווה בשווה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.